gentlemen, the national anthems in first Norway. הבאתי לך. לא נורא, לא נורא, הכל בסדר. תן לו. לא, זה צוקר. הוא לא חוצה, יש לו שוקר. לא, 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 אני אחזיר לו שעבר, או שאני אחזיר לו שעבר, אין בעיה, בסדר, הנה, אוקיי, הלכתי לבית. אוקיי. מה הבאת? מה? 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 יש שלח לי את הליים שלה. Thank you.
שלחתי לך והסתדרת. לא, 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 דוידי. אני יודע, לא, אבל שלחתי אותה, רק תחזיר לי את זה בסוף. לא, אני מחזיר לך את זה, תודה נשמע. למה הוא משאיר את זה פתוח? ישראל, הגשם יבוא מפה אם הוא יבוא. אבל הרוח באה ככה. Thank you.
Yeah.
Thank you.
אין לו ימין טובה אבל אין לו ימין כבר כל כך כן, אבל אם אתה סוגר לו את השמאל גמרת אותו אף כדור Thank you.
Come on.
Thank you.
Half time, France 0, Norway 0.